תגיד לי עכשיו, אנחנו דיברנו בטלפון שגם היה לך איזה מקרה מעניין במלחמת לבנון הראשונה. כן, אז זה סיפור לגמרי אחר. אתה רוצה, אני קדימה, אספר בוא, אותו, זה סיפור בהזדמנות מצחיק. חגיגית זאת, בוא תספר אותו. אנחנו במלחמת לבנון הראשונה, אני הייתי מג"ד של גדוד מילואים, אני גם השתחררתי. שריון, גדוד שריון? כן, אני השתחררתי, אני אחרי ש... הייתי סגן מפקד בית ספר לשריון, הציעו לי פה, הציעו לי שם, דווקא הצעות מאוד טובות, אבל אני השתחררתי. למה הקיבוץ לא אישר לך להישאר לא, בצבא? אני כבר לא הייתי קיבוצניק, אני הייתי סטודנט לתואר שני במתמטיקה, כן? ומה בסוף? איזה עיסוק היה לך אחרי שגמרת ללמוד? או, זה... הייתי בתעשייה, הייתי באורדן. אבל בתור מתמטיקאי, בתור מה? לא, דווקא בצד הטנקיסטי של העניין. זאת אומרת? זאת אומרת, היו לנו כל מיני רעיונות לפיתוח, למשל, כיוון שהוא תותחן, היה לנו רעיון לפתח עגלה לאלפא, או לטומט, שיסחוב פי שניים תחמושת. או אני אגיד לך דבר שכן אתה יודע, אולי אתה לא יודע, אבל אתה כן יודע. המגחים, היום המגח זה הפטון, כן? כן. הוא נוסע על שחלים של מרכבה. כן. הוא בא מארצות הברית, הוא נוסע על שחלים של גומי. הפרויקט של השחלים של מרכבה, זה יוזמה שלי למשל. שמחה. עם חיל חימוש. הם גם זאת אומרת, הם גם יותר עמידים למיקוש בתכנון. סליחה, לא שמעת. אני שואל, האם גם הם היו יותר עמידים למיקוש בתכנון? אני לא יודע, מה שהם כן יותר עמידים, הפטון לא היה מסוגל לנסוע ברמת הגולן, כי השחלים היו נאכלים בצ'יק צ'אק. כן? אז זה דבר אחד לדוגמה. דוגמה שנייה, הדחפורים של הטנקים, היו דחפורים של T9 רגילים. אני החלפתי את הפלדה לפלדת שריון. אמרתי, אם יש כבר דחפור, אז שהפלדה תהיה פלדה שגם בליסטית, שתגן על הזה. אתה גם היית קשור בטנק המרכבה באיזושהי צורה? לא, אבל היה לי ריב עם טליק. ריב עם טליק, על מה? אני טענתי, שוב, נחזור קצת להיסטוריה, טנקיסט אוהב את הטנק שלו, לא יעזור. זה הבא, אני, את השוט זה הבית שלי. אני אמרתי, במקום להשקיע כל כך הרבה כסף במרכבות, פיתחתם מזקום כל כך טוב, תדביק אותו לשוט, לצנטוריון. הצנטוריון עם מנוע יותר גדול, ועם, איך קוראים לזה, עם מזקום של מרכבה, זה יהיה איילה בשטח. נו. ואני לחצתי מצד אורדן, כי אורדן גם רצה, כי זה הרבה עבודה לאורדן מבחינה כלכלית, אבל זה לא עלה. לא עלה. ואתה חושב שפיתוח המרכבה היה טעות? לא, אני לא חושב. תראה, אני לא נכנס כרגע לתיאוריה. תראה, הטנק הוא, לפי מה שאני יודע, ולפי מה שראיתי, הוא טנק טוב מאוד. כן, אין ספק. השאלה היא לגמרי אחרת. אם נכנסים קצת על תיאוריה של טנקים, טנק מותאם למדינה. טנק הוא לא אוניברסלי. מי שחושב שטנק אוניברסלי הוא טועה. המרכבה טובה לישראל, היא לא טובה למדינות אחרות. היא לא טובה, אני אתן לך דוגמה שוב, אם מותר לדבר, אז נניח. טליק היה מת שהסינים יקנו את המרכבה. נכון, הוא אפילו נסע לשם. אתה לא רוצה לספר לי, כי אני הייתי רק 25 שנה בסין. וגם אייזנברג, הוא נסע עם אייזנברג כמה שאני זוכר. אייזנברג היה הבוס שלי. הוא היה הבוס של אורדן? שלי, לא, אחר כך אני עזבתי את אורדן, לא משנה, והייתי אחראי על המשרד הביטחוני בבייג'ין של אייזנברג. כל הפרויקטים הביטחוניים של מדינת ישראל, שעברו דרך אייזנברג, עברו דרכי. כן. אז הסינים אמרו דבר מאוד פשוט. קודם כל המחיר. הוא אומר, אם אתה מזיז 10,000 טנקים, אתה לא צריך טנק יקר. בישראל הטנק הוא פחות או יותר, אם אתה משווה לסין כמובן, הוא יחידה עצמאית. בסין אין דבר כזה. בסין הוא צריך שאתה נותן סטארטר, הטנק מניע, ושהוא אחר כך יישא כבר. שנושא את הכמות הזאת אי אפשר לעצור. אז זה דבר ראשון. ואז אתה לא יכול יקר. אני אתן לך דוגמה, למשל, שהייתי סגן מפקד בית ספר לשריון, הזזנו את התערוכת טנקים הרוסים שהייתה בזה. טנקים מקדש שגררת, הניעו באופן עצמאי ורדפו אחרי הגורר. האמינות של המנוע הרוסי הייתה יוצאת מן הכלל.
כן? אבל דבר נוסף, אומרים לו, כמה שוקל המרכבה? מה רוחב המרכבה? אנחנו בסין צריכים להסיע אותו ברכבות. לא הקשרים ולא המנהרות לא יכולים לקבל טנק כזה. צריך לחזק את הקשרים, וצריך להגדיל את המנהרות. בסין הרכבת, החלק גדול זה עובר דרך הרים. הוא אומר, לא מתאים. אז אלה היו הסיבות. כן. טוב, בוא נעבור, דרך אגב, אתה מכיר את גרשון הכהן, שאחר כך, שאלוף. את השם, אני לא מכיר את ה... היה לנו רעיון איתו, הוא טען שהמרכבה גם לא מתאימה לנו, למה? כי היא מוצר יקר, אז אתה לא יכול לייצר הרבה. עדיף לנו גם שיהיה טנק יותר זול, כדי שיהיו לנו יותר טנקים שמתאימים אלינו. א', אני לא אכנס לוויכוח הזה, כי אני אמרתי בדיוק את אותו דבר, שאמרתי, קחו את השוט, תכניסו לו מערכות שפיתחת, את המחשב שפיתחו למרכבה, אפשר להכניס לכל טנק. ואז מבחינה פיזיקלית, שוב, אני אכנס קצת לזה, השוט יפגע יותר טוב ממרכבה. אתן לך דוגמה, שוב, אם מדברים קצת רכילות. כמגד מילואים הגעתי יום אחד עם כל הגדוד למטווח גולן, אם אתם יודעים איפה זה. אתה יודע. החבר'ה עוד לא החליפו מדים, והיה שם חטיבה 7 עם מרכבות 1, עם זמיר, זמיר הידוע. טייגר, טייגר. טייגר, אמרתי לזמיר, על המקום, אנחנו לא נחליף מדים, עושים התחרות ירי, מי פוגע יותר טוב. האחרון שלי היה יותר טוב מהראשון שלו. כן. כי יש כל מיני, שוב, אני לא נכנס כאן לדברים טכנולוגיים, אבל... לכן, הטענה שלי הייתה, אני לא יודע אם אני צודק או לא, כי אני הייתי שוטניק, אז אני חולה לשוטים, שאם יקחו מערכות מרכבה ויכניסו לשוט, תקבל טנק יוצא מהכלל בכלום מחיר. יחסית למה שעולה מרכבה, כמובן, כן. אז אם אתה שואל אותי מי שאמר שיקר או לא יקר, שוב, אני לא יכול להיכנס לעניין הזה כרגע, כן? אבל אל תגיד את זה לאלביט, כי הם ירגו אותך, כן? עשו הרבה כסף על המרכבות, כן? גם הוא תנס. טוב, בוא נלך למלחמת לבנון הראשונה. מה הסיפור? מלחמת לבנון הראשונה, זה היה ככה. החטיבה שלנו, איזה? כבוגרי רמת הגולן, הייתי מגד ברמת הגולן, סדיר. לא נכנסו לבנון, אנחנו היינו מיועדים להיכנס לסוריה, אם תהיה התפתחות עם הסור. אוקיי. אני יושב שם, ולי יש... גישה שלדעתי צריכה להיות לכל הצבא. כל מפקד צריך להיות אחראי שהיחידה שלו, הוא יעשה הכי טוב והכי, יבנה אותה הכי טוב שאפשר. ולא אכפת לי אם הצבא מקצה או לא מקצה, אם הוא לא מקצה אני אדאג שיהיה לי. כן? אני לא יכול שאני מגייסים את הגדוד שלי, ונניח ישבנו על הגבול באזור מעוז חיים, וטנקיסטים יהיו חודש או כמה שיהיו במילואים ולא יתאמנו. לא יכול להיות דבר כזה, זה פשוט הרתיח אותי. כן. והצבא יש לו מספיק שוליים שאתה יכול לדאוג שיתאמנו. מספיק שוליים. אז היינו בתעסוקות, תמיד התאמנו. איך השגתי טנקים? השגתי טנקים. איך השגתי תחמושת? השגתי תחמושת. תמיד התאמנו. אותו דבר היה לי שהיינו בלבנון הראשונה, אני יושב ברמת הגולן, עם הגדוד, התכנון הוא שאנחנו, אם יש עם סוריה משהו, אנחנו צריכים לעשות משהו, כן? איפה האימונים? אסור פה, אסור שם, אסור. הקיצר, הגעתי לעמוס לוריה המחת שלי, אמרתי לו, אני רוצה לעשות תרגיל לילה, להיכנס לרמפות. אז עמוס חשב שהוא חכם גדול, הוא היה סדיר, כל אנשי הקבע הם חכמים, הוא אומר לי, קח את התפסים האלה, תחתים את מי שתחתים, אם הכל חתום, צא לתרגיל. שואלים של המילואים, אתה יודע, כל אחד הוא שואל יותר גדול שם, החתימו את כולם, כולל את אלוף הפיקוד, הכל היה חתום, בלילה אנחנו יוצאים לתרגיל. אבל בדממת הלכות, מה זה דממת הלכות? אפילו לא הדליקו את המכשירי קשר. הכל בפתקים. מה קרה? שהגענו לרמפות,
האום שישב שם ראה טנקים ישראלים מגיעים, ובקשר באום התחילה פאניקה, והאום התחיל לברוח מהקו. האזנות של פיקוד צפון שומעים שטנקים ישראלים נכנסים לשטח סוריה, מה הרשתות של האום. מתחילה פאניקה, מי זה? אף אחד לא יודע, כי אנחנו לא עם קשר. התחילה פאניקה גדולה, בסוף עמוס עלה על זה, שהוא אישר לי. טוב, קרא לי, הוא אומר לי, תשמע חביבי, אתה הולך מחר לאלוף הפיקוד, כדאי כבר שתארוז ואת הכל. מי זה אלוף הפיקוד? זהו. אמיר, אמיר. אמיר. אמיר דרורי. כן. זה היה תוך כדי, זה היה תוך כדי המלחמה. כן. או לפני המלחמה. זה היה תוך כדי המלחמה. לא יודע בדיוק, זה היה מין כזה סיטואציה. הקיצר, אני מגיע לשם, עם קצין הקשר שלי, אז אמיר לא היה פנוי, אז לקחו אותי לרמת אוגדה. מי זה רמת אוגדה? עמוס קאץ. מי זה עמוס קאץ? שאני הייתי ממם, הוא היה קצין קשר. נפגשים, מתחבקים, ועמוס שואל אותי, דני, מה אתה עושה? אני אומר לו, עמוס, אתה חתמת, אתה נתת לי אישור. אתה נתת לי אישור. הוא אומר לי, אני חותם על כל כך הרבה דברים, אז לא שמתי לב שחתמתי גם על זה. נו. זהו, אז אמרתי לו, עכשיו שיהיה שקט, כיוון שגנבתי הרבה תחמושת מחטיבה 7, בשביל שהגדוד שלי יירה ויתאמן, תאשר לי את כל התחמושת גם כן. אז הוא אישר לי. הסיפור, שרצית סיפור פיקנטי, אז זה הסיפור של לבנון הראשונה, כן? דרך אגב, הגדוד שהיה לי זה גדוד כולו של דתיים. בלבנון היה לי גדוד, פרט למפקדים, כולם... מישיבות הסדר. כן, למשל זמביש, הוא ראש המנה, הוא היה סמל אצלי בגדוד. כן. בלילות ארוכים היינו מתווכחים, כן התנחלות או לא התנחלות. הקיבוצניקים של היום זה ישיבות ההסדר. פעם הם היו מקיבוצים, היום הם מישיבות ההסדר. כן, אבל הוא גם כן לא היה לו הסברים. אתה לחוץ טוב, אתה אומר לו, זמביש, מה אתה עושה עם ההתנחלות? מה אתה עושה עם כל הערבים? מה התשובה שלו? נו. זה בעיה של אלוהים, לא בעיה שלי. זה התשובה. תגיד לי, אתה נולדת ביד מרדכי? לא, אני נולדתי מצפה הים. מצפה הים היה לפני יד מרדכי. יד מרדכי עלה על הקרקע, אני כבר הייתי יחסית בוגר, אני יודע, בן חמש. אבל את החינוך קיבלת, החינוך של השומר הצעיר. שומר הצעיר, מאלף אתה. ועד היום אתה מחזיק, אתה לא פרשת מהחינוך הזה, כמו אמנון לורד. לא, אני אגיד לך מה פרשתי ומה לא פרשתי. כן. אני למשל, עם אבא שלי היו לי ויכוחים מרים, כי אני טענתי שסטלין רוצח. אני לא הסכמתי לדברים האלה. כן. עוד מגיל צעיר, היו לי ויכוחים מרים עם הקיבוץ. דווקא על הנושאים האלה. אבל בהרבה דברים, נשארתי שמוצניק, מה שנקרא, כן? מה אתה אומר על היום, מה שקורה? אני אגיד לך מה אני אומר על היום. אז מה שקורה עם עזה זה סיפור אחר. גם על זה יש לי מה להגיד. אתה אבל כבר דיברת עם, איך קוראים לו? עם מי? דיברתי עם ארבל, למי אתה מתכוון? רמון. חיים רמון. כן, בדיוק מה שחיים רמון אומר, אני יודע. שלא לגבי, אתה מדבר על לגבי ירושלים, או לגבי מה? לא, אני מדבר קודם על החמאס. על החמאס, כן. מדינת ישראל לא רצתה להשמיד את החמאס. ב-2008 יכולנו להשמיד את החמאס. אחר כך בצוק איתנו, איך קוראים לזה, שוב ישבנו שם, שוב יכולנו להשמיד את החמאס. לא הרגנו אפילו מנהיג אחד שלהם אז. זאת אומרת, לדעתי, שוב, בלי שאני מכיר את הדיונים הפנימיים, אני מי אני, מבחינת מדיניות, היה נוח למדינת ישראל, שיש החמאס מצד אחד, והרשות הפלסטינית מצד שני. מה שנקרא הפרד ומשול. וזה אני רואה כל הזמן. עכשיו, אני לא יודע אם אנשים אחרים רואים את זה, אני רואה את זה בדיוק מה שהוא אמר, אחד לאחד מה שאני חושב. עכשיו לעניין ירושלים, מה שקורה עכשיו. לא רק ירושלים, גם לוד.
כן, כן. לוד, בת ים. אני שכן של לוד. אל ת... אתה עקב אני אגיד לך. תשמע, אני חושב שהמשטרה, כמו שהיא פעלה באל-אקצה, זה ביזיון אחד גדול. ואם אתם קוראים היום משהו, תראה, קודם כל, פתאום סגרו להם את המדרגות לשער שכם. אחר כך מתחיל כל הסיפור של שייח' ג'ראח. אז יכול להיות שמבחינה משפטית, יכול להיות. הם צודקים, זה אדמות של יהודים, ומגיע ליהודים, וכל הדברים. יכול להיות. אבל אם אתה הולך לכיוון הזה, למה לא תחזיר להם את הבתים שבמערב ירושלים? אם כבר מחזירים. כי יש חוק שאומר שאם כבשנו והם ברחו, אז לא מגיע להם. אז אני אומר את זה שישראל יודעת לעשות מערכת חוקים חכמה, אין לי ויכוח. אבל זה שלאותו ערבי שתוציא אותו משייח' ג'ראח, שהוא ישב שם אני לא יודע כמה, ומצד שני, החבר שלו שישב במושבה הגרמנית או היוונית בירושלים, כן? לא מגיע לו, איך תסביר את זה? אבל זה עוד הדבר הקטן. למה איתמר בן גביר היה צריך להקים שם משרד? בשביל מה? דוגמה אחת, דוגמה שנייה. משטרת ישראל פרצה להר הבית. מה, אתם השתגעתם? המקום הרביעי בקודשו לזה, מה יש לפרוץ להר הבית? הם רוצים שם? תדאג שמי שיוצא וזורק אבנים, תתפוס אותו, תעשה לו מה שאתה רוצה. אני לא בעד המחבלים, כן? אני בדיוק נגד. עכשיו, אז זה מתחיל בזה. אחר כך לעצור אוטובוסים שמגיעים מהגליל. אני לא יודע, אתה יודע באיזה צומת עצרו אותם? צומת שלכם? לא, בצומת של, של אבו גושה. כן. אין ור. היא לא יכולה להגיד לו בגליל, אל תבוא לירושלים. משטרת ישראל לא יודעת שאוטובוסים מהכפרים בגליל הולכים לנסוע לירושלים? לא יודעים את זה? לתת להם לנסוע עד לעין חמד, ושם לעצור אותם? זה נורמלי? אפשר לדבר איתם לפני זה. אפשר לעצור אותם לפני זה. תראה, אני, כמו שאמרת, אני שמוצניק, אני הלכתי בצעדות של הצוללות, ואני מיאל חמד, גם אני הלכתי עד ירושלים, זה לא מסע כל כך ארוך. רגע, אתה גם היית בבלפור כל מוצאי שבת, או לא? הייתי כמה פעמים אחר כך ראיתי שאין לזה טעם, אז אני לא נסע, זה סתם רעש וזה. אבל אני ראיתי את משטרת ישראל שעלינו עם הצוללות, אני שאלתי את השוטרים, כל המניה שלהם היה לפוצץ את הבלונים של הצוללות. השתוללו בשביל זה. מה בחייך? אבל פה עם הערבים זה הרבה יותר חמור. הולך ערבי, נוסע מגליל, להגיע לזמן תפילה באל-אקצה. כן? וזה יום הכי קדוש בשנה של המוסלמים. אז אתה מביא אותו, אתה יודע מה, איך נקרא, חצי תאוותו בידו, ככה זה נקרא ביהדות. אתה מביא אותו עם... עם אוטובוס, עד פתי ירושלים, ושם אתה עוצר אותו. מה ההיגיון? ומה עם לוד וכל הסיפור של לוד? אז אני אומר כאן, קודם כל, זה לדעתי היה הגפרור שהדליק את כל הסיפור, אם אתה שואל אותי. הגפרור זה שעצרו אותם בעין חמד. כל הסיפור של אל-אקצה, הרי הם משוכנעים היום, שאנחנו רוצים לכבוש את אל-אקצה, הם משוכנעים. שוב, למה? כי יש שם תעמולה, אני לא אומר זה. עכשיו לגבי לוד, יש לי, הגישה שלי היא שחור לבן, אין לי חוכמות. מי שמתפרע צריך לחסל אותו, אם הוא ערבי או יהודי זה לא משנה לי. מה זה לחסל, להרוג? לא להרוג, תכניס לבית סוהר, איך יכול להיות, כן? תשמע, יש לי ידידים ערבים, אני היום הייתי במוסך, בשביל להרגיע אותם, במוסך בלוד. החשמלי של הרכב שלי הוא ערבי, כן? אתה מבין? אין לי בעיה. יש לי ידידה מצוינת שיושבת בדירקטוריון של ישראל והמפרץ, וארצות המפרץ. ערבייה מטייבה. כן? שהייתי סטודנט, מה עשיתי כסף? עבדתי על כתפות כותנה עם בדואים בנגב. אבל צריך לדעת איך לדבר איתם. אבל אם, תראה, אם אני אראה ערבי מתפרע, כן? ויהיה לי נשק, אני אראה בו. אני לא אסס, כן? אבל אם תראה בו, תיכנס לבית סוהר. יכול להיות. שאלה. תן, כן, תשאל. כש...
הצבא נדרש להיכנס ללוד כוכב והתנגד. היה תיאור בתקשורת שאומר שהוא עיקה באגרוב על השולחן והתנגד, שזה לא עבודה לצבא. מה העמדה שלך? נגד, הוא צודק. ואני אגיד לך גם למה. למשטרה, לדברים האלה יש את משמר הגבול. יש מספיק כוח למשמר הגבול. זה שקראתי אתמול שלא גיסו את המילואים שלהם, זה כבר בעיה לוגיסטית שלנו. תראה, אני ראיתי בבלפור, כשבאו חיילים, הוא מסכן החייל. כשהלכנו בצעדה מאבו גוש לירושלים, גם היו שם חיילים של הצבא, דיברתי איתם. מה אתה רוצה מהחייל הזה? עזוב אותי את כל היתר. מה אתה רוצה מחייל? הוא בכלל, קודם כל אתה לא יודע אם הוא שמאלני או ימני, בוא נתחיל בזה, כן? שנית, הוא לא מכונח לזה, הוא לא יכול לטפל בזה. שלישית, אם אתה אי פעם רוצה שהדבר הזה של לוד ייפטר בצורה שנמשיך לחיות ביחד, אסור שהם יראו בצבא כאויב שלהם. אסור. עכשיו, לדעתי, לו המשטרה הייתה מאורגנת כמו שצריך, והיו מביאים את משמר הגבול, לא הייתה שום, מבחינה פיזית לגמור את הסיפור, לא הייתה שום בעיה. לא הייתה שום בעיה. אתה מכניס את הצבא, אתה מכניס פוליטיקה כזאת או אחר. והצבא יותר טוב משמר הגבול? לדברים האלה? מבחינת היהודי או היהודיה שהוציאו אותה בכוח מאוטו ויקו אותה מכות רצח, הוא יותר טוב? או לפחות... כן, כי למה לא גיסו את משמר הגבול? זאת השאלה. זאת השאלה. לו היה משמר הגבול, הייתה בעיה? לא הייתה בעיה. לא הייתה בעיה. משמר הגבול, רבים מהם זה דרוזים בכלל. זה, לא רציתי להגיד את זה, אבל הדרוזים האלה, הם יטפלו בערבים פי עשר יותר טוב מאיתנו. מה, אתה צוחק? זה לא ככה? לא, אני מכיר אותם. אני פעם לימדתי אותם. כן, גם אני נתקלתי בהם הרבה פעמים. היו לי, יש לי הרבה חברים באוספיה ובדלית אל קרמי. הם יטפלו בנושא הזה פי עשר יותר מכל יהודי, תאמין לי. למשמר הגבול יש מספיק סדק מילואים כדי לענות על כל, על כל מה שהתרחש? תראה, אני חי מהעיתונות, קודם כל אני אגיד לך. היה להם אישור מגנץ לגייס עד כמה שאני יודע, בהתחלה 8,000 ואחר כך עוד 9,000. לפי העיתון, אני אומר בכלל, הם לא גייסו אפילו חצי מזה. למה? כי יש להם בעיות לוגיסטיות לגייס. זה לא תירוץ. זה לא תירוץ. אתה יודע כמוני. נניח שהיו מגייסים את המילואים שלהם, זה לא מספיק. נניח. זה סיפור אחר. אבל בוא נלך בדרך הגיונית. עכשיו, יש פה בכלל, תראה, למה התחלתי באל-אקצה? כי עד היום, עד השנה הזאת, אף פעם הצבא לא נכנס, המשטרה לא נכנסה להר הבית ברמדאן. לא נכנסו, אף פעם לא פרצו פנימה. כי זה, א', זה לא בעיה צבאית, כן? זה אין שום בעיה להיכנס פנימה. יש למשטרה מספיק כוח, כן? אבל יש פה גם קצת שכל צריך לדעת. כן? אבל דעתי פה עבדו בלי שכל. עכשיו, בשני הכיוונים עבדו. זה שאתה אמרת שתפסו אישה והוציאו מאוטו, כן? וזה שזה אפשרי במדינת ישראל, זה נורא. זה אומר שבאמת המשטרה, או משמר הגבול, לא משנה כרגע, וזה שלחייל הזה ביפוס שם עשו לינץ', זה מוצדק? זה גם לא מוצדק, אבל זה אומר שמישהו לא מטפל בדברים כמו שצריך. עכשיו, נניח שהיית מגייס את הצבא, ואם לא היה שם חיילים, אז זה לא היית משנה שום דבר. הרי הבעיה זה נוכחות פיזית של האנשים שלנו, נכון? אבל אם לא נוכחים, אז מה אתה תעשה? אני השתתפתי באינטיפאדה הראשונה ובאינטיפאדה השנייה כחייל. מה שעשינו, כן. או מי שהתמודד מולנו, הוא לא היה שונה בהרבה ממה שראיתי בלוד. יכול להיות. יכול להיות, אני לא אומר. אבל, שוב, אני אומר, פה, לדעתי, מהתחלה ההתנהגות שלנו לא הייתה בסדר. הובילו לכיוון מסוים, שאפשר היה לפתור את זה אחר. תראה, אני לא, שלא תבין, אני מאוד מרוגז על ההנהגה הערבית, כן? גם על אודה וגם על זה וגם על זה. כי אם הם היה להם ביצים, לקום ולצאת נגד, לפחות היה מישהו שומר נגד. אתה לא יכול להיות חבר כנסת במדינת ישראל, ולא לצאת נגד הפרעות האלה, כן? אני לא בעד זה, שלא תבין. שאלת אותי אם אני שמאלני ששינה את דעותיו, כן?
אני שמאלני ריאליסטי, אני לא אני הייתי שואל אם אתה לא שמאלני, אם אתה מרקסיסט ששינה את דעותיו, כי הגידול שלך היה מרקסיסטי, לא שמאלני. לא, שמאלני, לא מרקסיסטי. בתקופה היא של יד מרדכי, תגיד לי. מה זה מרקסיסט? האם אתה עונה להגדרה של, בוא נאמר, שמאלן ליברלי, מה שנקרא? בטוח, בטוח. תראה, מה זה מרקסיסט? מרקסיסט זה לחסל את הקפיטליסטים. לא נכון, לא נכון. אתם לא יודעים מה זה מרקסיסט וזה מתחיל וזה נגמר. מרקס כתב ספר שנקרא קפיטל, ובקפיטל הוא ניתח את שיטות, את השיטה הכלכלית של העולם. והוא טוען שמעטים חיים על עבודה של רבים. נכון. זה הבסיס של כל העניין. הוא לא נתן כיוונים להתקדם, אחר כך פירשו את זה. כן? הוא גם היה כזה בלי להיות בעל הון. כן, אבל אני אומר, זאת לא הבעיה. תראה. תראה, לא אמרתי מרקס, אמרתי מרקסיסט. זאת אומרת, הגישה המרקסיסט. לא, אבל זה גישה יותר נוח לקרוא לזה שמאלני מה שהיום מגדירים. זה יותר נכון גם. זה יותר נכון. תראה, השמאל, יש בו, היום השמאל יש בו אלמנט הומניסטי. לגבי מרקס, הוא לא היה הומניסט, הוא היה להפך, הוא היה מיליטריסט, נכון, כדי שבעזרת המלחמות ליישם את השיטה שלו. אתה צודק, אבל לכן אני אומר, אני לא מרקסיסט. אני אמרתי לך, אני לא מרקסיסט בכלל. אבל כן? התנועה הקיבוצית בראשיתה... טוב, אז לכן אמרתי לך שרבתי עם אבא שלי, נו, למה בסדר. רבתי עם אבא שלי? רבתי מאותה סיבה, כן. תגיד לי, במלחמת העצמאות, אתה היית ביד מרדכי? אני הייתי מהמפונים ביד מרדכי, כל התמונות של האמבולנס, של המשוריינים, שלוקחים ילדים, אני מופיע שם. תגיד לי, ואתה מודע לזה ששילוני, מפקד חיות הנגב, הגיע ליד מרדכי ואמר להם שהפקודה שנחום שריג שלא תתפנו, ואז הקיבוץ החליט למרות זאת להתפנות. את הנקודה הזאת, אתה מודע לזה? אני שמעתי על זה, אבל אין לי, תשמע, מה אני אגיד לך? אין לי, אני לא, לא הייתי שם, אני, תראה, הדבר היחידי, ברצינות אני אומר, שני דברים. א', אני מוריד את הכובע בפני יד מרדכי, הם היו אנשים שלא הבינו בצבא כלום. יש ספר שאבא שלי מופיע שם הרבה, והוא מופיע כגיבור גדול, כן? וואלה, רגע, הספר הזה שכתבה מחוץ לארץ מישהי. כן, כן, בו. כן, שם כתוב איך שהסודנים, והוא קפץ על הגב וירה בסודנים, וכל מיני סיפורים, שהיה מפקד הפילבוקס הזה, אם אתה זוכר את כל הפרטים, אני לא בטוח שאתה זוכר, אני זוכר, טוב, אני מיד מרדכי, איכשהו פיקד ואיכשהו החליט לסגת וכל הדברים האלה. תשמע, זה אנשים בלי הכשרה בגרוש. בלי הכשרה בגרוש, תיקח עיקר, תן לו רובה, כן? לאבא שלי היה טומיגן, אז זה בכלל, הוא היה מלך העולם, כן, אני כילד הייתי מנקה את הטומיגן הזה, כן? תן לו שלושה בקבוקי מולוטוב, ותעמוד מול צבא מצרי מאורגן. תשמע, זה דבר שלא יאמן. פשוט לא יאמן. עכשיו, אם הם החליטו לסגת, לא היה להם כוח יותר. מה זה הוא אמר להם לא לסגת? מי היה שם בכלל? תחשוב על האנשים האלה. כמה... אין לי טענות, אני מדבר על עובדות. לא, אני לא מתווכח על העובדה, מה קרה? למה, הרי, אחד, יש שאלה גם בניצנים אותה שאלה. למה לא הגיע תגבורת? אבל ההבדל בין ניצנים ליד מרדכי, שניצנים לא התפנו, ואנשי יד מרדכי כן התפנו. ברור, אבל ניצנים לקחו אותם בשביל. יכול להגיד אותו דבר גם... מה הגורל של ניצנים? בסדר, הגורל שחלק מתו וחלק בשבי. לא, אבל אתה גם צדקת, אני קראתי מה שאתה כתבת, שזה שניצנים לא היו השומר הצעיר או נוער העובד, או לא משנה כרגע. הם קיבלו פחות אמצעים. קיבלו פחות עזרה, בכל התחומים. זה לא ביזיון? רגע, אתה קראת את הספר, הוקרבו למוות, זה אתה מתכוון מה שכתבתי. כן. טוב, יפה. אז אתה קראת משהו אחד. זה, קראתי יותר. זה שהכל פוליטיקה אצלנו. לא, שלי אני מתכוון. לא, שלך גם קראתי אותו. קראתי גם על ירושלים שם. כן, אני שומע. אז אני אומר, זה שיצאנו כל כך הרבה פוליטיקה בכל דבר, זה אחד הקטסטרופות. שאלה, הייתי רוצה לחזור בבקשה. לבנון, הראשונה.
כן, כן. קיבלת משימה להיות כוח ברמת הגולן. להיות מוכן לפרוץ לסוריה. כן, קיבלת מודיעין, מה עומד מולך, איזה סדק, מה האפשרויות שלו לפעול. לא, אני אגיד לך משהו, אני לא, סמכו עליי, סמכו עליי שאני יודע את המעברות בשדות מוקשים. אני הייתי, היה לי היסטוריה שהייתי שנתיים וחצי או שלוש שנים מגד של גדוד 71 ב-188. ותאמין לי, מצנע חתך אותנו לכל כיוון עם שאלות במודיעין. לא יצאת לתרגיל בלי שחתכו אותך כמה יש מחלקה הזאת וכמה בחוליה הזאת. זה כשהיית בקבע, כן? מה? היית בקבע, בוט. הייתי בקבע, כן. כן. הייתי בקבע. מה שמצנע היה מפקד אוגדה 36? לא, מצנע זה היה מח"ט 188. רגע, ובלבנון הראשונה היית גם בקבע? לא, הייתי מילואימניק. מילואים, כן. אמרתי לך, עם הגדוד הדתי הזה. כן. והיה בובה של גדוד, חיילים יוצאים מהכלל. ושוב, היו... תראה, אני שואל תמיד, איך מקימים בגדוד דתי, איך מקימים מאהל? אתה שואל אותי? אתה שואל או אתה שאלה רטורית? לא, יש הרבה שאלות. איך אתה מגייס גדוד דתי? איך אתה מגייס גדוד דתי? אתה הולך לרבנים. לא. אין להם בעיה להתגייס. יש להם בעיה עם המטבח. נכון. אתה צריך להוציא לפני הגיוס מתנדבים, שיבואו למטבח, שיכשירו את המטבח. אתה צריך להזמין אוכל באופן אישי, גלת כושר, כי הם לא אוכלים אוכל אחר. כן? אבל, שלא הייתי בגדוד ובא מפקד האוגדה לבקר, אתה יודע מה שחיילים עשו? לא. כולם הלכו, יצאו מהגדרות של הגדוד. אמרו לו, הנה, תעשה מה שאתה רוצה, אנחנו לא מדברים איתך. אין מגד, אנחנו לא מדברים. אבל זה בתנאי שאתה בן אדם אגון איתם. שאם לא צריך בשבת לטפל בטנקים, אז לא מטפלים בטנקים. ומהפיקוד יש לחץ, בזמני לפחות, אם אני לא יודע, היה לחץ בדיוק לעשות את הדברים האלה. מפקד החטיבה שלי נתן פקודה לקראת לבנון, טפלו בטנקים בשבת. אני אמרתי לו על גופתי, אני בדקתי, הכל בסדר, בשבת לא יעבדו את זה. אז השאלה גם, אתה בונה מערכת יחסים איתם, אתה יכול לבנות מערכת יחסים, הם אנשים טובים, על זה אין ביקור. זאת אומרת שהבעיה לגייס אותם היא בעיקר מהצד של הצבא. שוב, לדעתי כן, אבל יש בעיה בצבא, אני אגיד לך מה הבעיה בצבא. אני אלך על נגזרת אחרת, על פליליים, כן? רפול ניסה לפתור את הבעיה. יש בעיה במערכת הצבאית, שאתה כמפקד יחידה שופטים אותך על כמה נפקדים היו אצלך, וכמה כאלה היו, וכמה כאלה. לקחת נוער, שוליים, ולהפוך אותם לחיילים, שהקריירה שלך מותנית בזה שהם לא יברחו, אף מפקד לא יסכים לזה. אף מפקד לא יסכים לזה. כי הוא רוצה שיהיה לו קלף נקי, מה הוא צריך את הצרה הזאת? הוא מקבל פרס על זה שאיזה פושע, אני יודע שם, ממוסררה, תשמע, זה, כל המבנה לא בנוי לזה. תראה, מחלקת הרגמים שלי בגדוד, כולם עד אחד משכונות העוני בתל אביב. פושעים אחד עד שני. בזה שנתת להם, היו אז לצאת ללבנון ולראות על הלבנונים, ולחזור ולעשות סיבוב בגדוד, ולצעוק והורה הורה, קנית אותם. אבל לא כל אחד מוכן לזה. מי שבונה קריירה צבאית לא רוצה צרות אצלו בגדוד. כן, אצלי בצוות תותח ב-405, באמת היו שלושה חיילים עקם, אחד מיפו שממנו למדתי כל מיני דברים. כן, אבל היו חיילים מצוינים. כן, אבל אתה צריך לדעת מאיפה הם באו ולאן הם הולכים. ולא כל מפקד יש לו את הראש להתעסק עם זה. זה אתה יודע שאין לכל מפקד. אתה יודע מי הענק שלי? אני אשאל אותך עכשיו, ונראה אם תפתור את החידה. היא לא קשה, אבל היא חידה. הג'יפ שלי התקלקל, והג'יפ של אלוף הפיקוד התקלקל, רפול. שניהם הגיעו לסדנה של הפיקוד. את מי תקנו קודם? את אותך, כי הם הכירו אותך. לא כי הכירו אותי. כי אם הם לא היו מתקנים, אז העולם התחתון בירושלים היה מטפל במשפחות שלהם.
ככה בדיוק. כן. ככה בדיוק. רגע, אתה קשר גם עם העולם התחתון בירושלים? לנהג שלי, הוא היה פושע ידוע. הוא היה פושע אמיתי, שהיה שם, שהיה נהרג מישהו, הוא היה יוצא להלוויה. הוא היה יוצא להלוויה. עכשיו, אנשים כאלה להחזיק, זה סיפור. זה לא דבר פשוט. הם רגישים תיכו, ויום אחד הייתי צריך להכניס אותו לבית סוהר, את האוטו של אשתי באותו לילה פיצצו לגמרי. הורידו לה את הכל, את הגלגלים, את הזה, את הכל. אבל אתה צריך לדעת את זה. אבל זה לא חשוב, זה עוד סיפורים. הצבא לא נגמר עם סיפורים. תגיד, אז למה באמת לא נשארת בצבא? א', היום אני חושב שעשיתי טעות. אבל זה כבר לא שייך. לא היה לי כוח לזה. לא היה לי כוח כל פעם. הגישה שלי הייתה אחרת. שוב, אני אתן לך דוגמה. ישבנו... אתה מה שנקרא, לפחות לפי הדיבור איתך, ראש גדול. ורוב האנשים זה ראש קטן. בדיוק. אני אתן לך דוגמה אחרת. היינו גדוד מילואים, הגענו בחורף למטולה לשמור על הקו. ולא היה ציוד חם. לא היה. אז שדדתם מהחנות. לא. הרמתי טלפון לקצין הספקה ראשי, ציון מסורי, בלי פיקוד צפון ובלי כלום, ולמחרת הגיע מסעית עם הכל. מה חטפתי מהפיקוד? אני מכיר אותו. לא תודה רבה שעזרנו. לא תודה שעזרת. בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. מה פתאום אתה פנית... ומה פתאום אתה עושה באופן עצמאי, ומה פתאום. אז שוב, לא היה לי כוח יותר להריף, לא עם זה ולא עם זה ולא זה, זה מאוד פשוט. וזה דוגמאות, דוגמאות שאפשר לבדוק, כן? אותו תשמע, דבר. תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. היום, לא אתמול, היום, אני מקבל אימייל מבחור חרד, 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 בוגר ישיבה, שבא לי הביתה במיוחד מירושלים, כדי לקנות ספרים שלי על מלחמות ישראל, והיה לנו איזו שיחה. מה הוא כותב לי היום? תגיד לי, אתה כותב, הוא אומר לי, או כותב לי, אתה כותב בדברים שלך, שצהל צריך להיות יותר מקצועי, וצריך שתהיה אקדמיה צבאית. האם יש אקדמיה צבאית? כי אם אין אקדמיה צבאית, מסביר לי בחור חרד, אם אין אקדמיה צבאית, אין לי מה להתגייס למיליציה, מה אני צריך להתגייס למיליציה? אם תהיה אקדמיה צבאית, אותי זה מעניין, אז אני אכנס לצהל ואלך לאקדמיה צבאית. זאת אומרת, במילים אחרות, מה שאני רוצה להגיד לך, שרבים מהם מתעניינים, הם מתעניינים. בטוח. תראה, אני אתן לך הרבה דוגמאות, הרי... יש בעיה בגדוד דתי בכלל, כי כל המורים הדתיים הם לא מגויסים למילואים, לתעסוקות. על, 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 על פי פקודה, אין חוכמות. ואז מה קורה? אז קורה שאלה שכן התגייסו שהם לא מורים, לא יכולים לצאת בשבת הביתה. אצלי בגדוד המורים שלא צריכים, היו באים בשבתות להחליף את האנשים שלהם, את הידידים שלהם. אבל זו מערכת שהצבא לא בנוי בשבילה. הצבא לא בנוי לדברים האלה. אני ראית, רפול עם כל הרצון הטוב שלו עם הנוער שוליים, הוא נכשל. כן. הוא נכשל ואני ידעתי שהוא ייקשל. כי אם זה לא נכנס לכל וזה לא נכנס לקריטריון של הקידום, כן? אף מפקד לא ירצה להתעסק עם זה. הוא גם לא בנוי לזה. אתה, שוב, אני אזרוק דוגמה. כשהייתי בטירונות, לא חשוב מתי, זה היה באמת סיפור. מי הציל אותנו, קיבוצניקים המסכנים? היה לנו שם דייג מטבריה, ועוד איזה פושע מי אני לא זוכר מה. שהמפקד יכול היה לצוק עליו כמה שהוא רוצה, הוא היה עומד וצוחק, אומר, מה, אני כבר ישבתי בבית סוהר, כבר מטופל, אתה לא תאיים עליי. זה הכל. אז אנחנו, הקיבוצניקים הסבונים, שכל צעקה רעדנו, הסתתרנו מאחרי הגב של הטבריאני, כן? שאף מפקד לא יכול לגעת בו.
תגיד לי, לסיום. כן. אחת הטענות שלי, שבצהל לא מתחקרים ליקויים ולא מפיקים לקחים. אתה מסכים לזה? ב-100%. לא, אני אגיד לך מה שאני יודע. פה גם אתה נכנס. מה שאתה יודע. כן. קודם כל, את האירוע הוא ב-GD לא תחקרו. לא, אז אני אגיד לך. לדעתי, כמו שאני יודע, בחיל האוויר כן מתחקרים. אז אם אתה מוריד את חיל האוויר מצהל, זה עולם אחר. בשריון, בזמני, לא תחקרו, והסתירו. לא רק שלא תחקרו, הסתירו ממש. כשאתה אומר בזמנך, זה עד מלחמת לבנון הראשונה. אני, כן, כל זמן שהייתי גם שירות מילואים. היו לי סיפורים, בגלל שלא הייתי כזה יסמן, כן? היו לי סיפורים מול כל העולם שם. כן? כי באמת לא תחקרו. לא רק שלא תחקרו, אלא הסתירו. כן. בשביל הקריירה, בשביל להתקדם, נכון, ולא ליפול אם חושפים ליקויים של הבן כן, אדם. כן, הנה, הג'ידי זה דוגמה קלאסית. פדלה כזה מגד, שבסך הכל, אם אנחנו לשניים לא היינו עוצרים, המצרים היו נכנסים לג'ידי. הם היו כבר שם, הטנקים כבר היו. אני לא יודע מה הייתה משמעות אחרת. זה אי אפשר לדעת, כי זה לא היה. קיבל איתור העוז, לא? מה? קיבל איתור. אני לא יודע איזה איתור הוא קיבל, אבל הוא קיבל. כן? לא, הוא הגיע, מה הוא הגיע? לתת אלוף הוא הגיע. הוא הגיע לתת אלוף. אני אתן לך דוגמה שהפסקת אותי. אמרתי לך, שגור שלי, אמנון ברט, רצו לתת לו ציון לשבח. באותו יום, על אותו ששת הימים. אז למה רצו לתת לו ציון לשבח? כי הצריח שלו היה תקוע, אי אפשר לצודד, והוא בעזרת הנהג כיוון את התותח, ככה שהוא יוריד את הטנק המצרי. הוא לא הסכים לקבל את זה. אמנון הזה. למה? הוא אומר, על מה? זה תרגולת רגילה, שמלמדים בבית ספר לשריון, לא עשיתי שום דבר מיוחד, אני לא רוצה צלש. רגע, אבל לך הגיע צלש על זה שהיית מכל אבל הגדול. אבל אצלי זה לא קיים. זה לא קיים. מה שאתה עשית לא ידוע בכלל, זה אתה מתכוון. נו, ברור, אם לא מתחקרים, איך הוא יהיה ידוע. טוב. אז הנה, אנחנו תחקרנו. הנה, אני אתן לך דוגמה למשל. אמרתי לך שמי שכתב זה איזה כספי אחד. מ"פ אחר. עכשיו, מי שלא יודע לקרוא מה שהוא כתב, שהייתה הפריצה הזאת, אמרתי לך, אחר כך פרצנו, היו שני טנקים שלו, מה הוא כותב? המתקים לא רצו לנסוע קדימה, אז אני שברתי על הגרות שלהם את הדגלים, את המקלות של הדגלים. במקום להוביל אותם, אתה שלחת אותם שיפרצו. תראה מה כתוב בוויקיפדיה. ביום הראשון המלחמה הבקיעה החטיבה את שדות המוקשים וחצתה את ואדי חיר הדין, הקשה למעבר. ביום השני למלחמה בשעות הערב ניהלה חטיבה קרב שריון בשריון עם חטיבת טנקים מצרית באזור ג'בל ליבני. בימים הבאים נשלחה החטיבה לחצוב את מעברי המיתלה והגידי. כן, זה נכון. כוחות המצרים הנסוגים, כוחות החטיבה ביצעו זאת בהצלחה והגיעו ביום הרביעי לתעלה. זהו. נו, אז אני אומר, נו, זה הצבא. שהייתי מגד ברמת הגולן, לא היו טאקלים כאלה? גם היו טאקלים כאלה. טוב, יום שישי, כן, צריך עוד לבשל. עוד מעט יהיו אזעקות גם, צריך להתכונן לאזעקות. אצלנו בכרמי יוסף אין אזעקות. רגע, לא היו אזעקות בימים גם בכרמי יוסף? היו, אני ישנתי, אמרו לי, הייתה אזעקה משהו באחת בלילה או משהו בזה הכל. היה באחת בלילה משהו, כן. כן, אבל למשל, הבן שלי גר בבן שמן, שזה יותר קרוב לשדה התעופה בלוד. נו. שם היו אזעקות בלי סוף. שם עוד יותר חמור. המושב בנה כיתת כוננות מיוחדת בגלל הסיפור של לוד. שאולי פתאום יפרצו ערבים למושב. כן, הוא אומר משני הכיוונים. מצד אחד הגיעו החבר'ה של להבה, רצו להיכנס ללוד, כי הצומת לוד היה סגור, רצו להיכנס דרך המושב. ומצד שני, הוא פחד שפורעים ערבים ייכנסו. אז הקימו עכשיו, בימים אלה, כיתת כוננות. כן. טוב, הבן שלי הוא בהנהלה של צוות 3, צוות 3 זה חברת אבטחה, כן. אז יש לו נשק ויש לו כל מה שהוא רוצה, זה לא שייך. אבל זה נורמלי במדינת ישראל ככה, זה הרי לא נורמלי. עכשיו, דרך אגב, החבר'ה האלה שדיברתי, שעוד חיים, הם ישמחו גם
אם רוצים, אם תרצו, אני מטלפון אחד הם יבואו ויצטרו. לא, קודם, זאת אומרת, יבואו לאיפה יבואו? אני לא יודע, תראה, מי שראה את התמונה הכי בגדול, לדעתי, זה קצין הסיור. הוא ירושלמי, שמוליק. קודם, מה שיהיה, בוא נתחיל ככה. אנחנו נעלה את זה לרשת, ואתה יש לך וואטסאפ, ואתה תשתף את ההוא מקצין הסיור. קודם כל, אם הוא ירצה גם לשוחח, נשוחח איתו. 100%, 100%, פתרון טוב. זהו, אז אתה, בנושא הזה של החלק שאנחנו נעביר אליך, לפחות החלק הראשון, כי החלקים הבאים, תעביר את מה שאתה רוצה, לא, תעביר לכל מי שחי שקשור לפרשה הזאת, ומי שרוצה שיתקשר בשמחה. אין בעיה, אוקיי. אז שבת שלום. כל טוב, דש לארטילריה. כל טוב, תודה. צופות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל, כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.